פרופסור גרוטו איתנו? זה אף פעם לא פשוט לפקידי משרדים לעמוד בפני חברי כנסת, לעתים זועמים או לא לגמרי מבינים, לפעמים פשוט דורשים תשובות. יש לכם בעיה, תפנו לקבינט. תודה רבה. תודה רבה לך. למה אתה, אתה מבין? מה, רגע, ככה מתנהל? אדון פרופסור גרוטו, מותר לנו להעיר לך. מיקי לוי. ותפסיק להתנהג בצורה הזו, אתה לא מכבד את עצמך. המורגלים ביותר הם כנראה אנשי משרד האוצר שמתייצבים בהמוניהם בוועדות הכנסת גם בשגרה. בדקנו את הנושא. אבל הקורונה הביאה איתה לוועדות נציגי משרדים פחות משופשפים ויותר עייפים. לפעמים זה נגמר כך. תפסיק להתנהג כך! פרופסור גרוטו, מה זה ההתנהגות? תנתקי אותו. אין ספק שההתנהגות שלו לא מקובלת. המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור גרוטו, לכל הדעות אדם עסוק בימים אלה, לא תמיד התמודד טוב עם הביקורת של חברי הכנסת תוך כדי ימי העבודה הארוכים. זה לא נכון ולא מכובד שאתה לא אולי נציג רפואי של משרד הבריאות שמשיב על שאלות. לילה אחד אני לא אשן. אז אפשר להגיד לי, אפשר להתייחס בכבוד גם לבן אדם. אז מה אם אתה חבר כנסת? ואכן השבועיים האחרונים לימדו כי את מי שפחות מורגלים בשיח העוקצני בכנסת, עלולים הדיונים להוציא מכליהם. גם על זה יש טענות, וגם זה לא בסדר. למה שנייה לא לוקחים את הדברים ואומרים, בואו נלך עושים את זה הכי טוב? למה גם זה לא בסדר? למה תמיד יש טענות? למה אפשר להגיד, וואלה, כל הכבוד לך, משרדי הממשלה. דוקטור אפללו, למשל, עמיתתו של גרוטו ממשרד הבריאות, נזפה בחברי הכנסת שניסו לבקר את מתווה המשרד לאפשר ל-15 תלמידים להיפגש בשטח פתוח, וננזפה בעצמה. מה שבחרת להגיד עכשיו הוא לא במקום. לאחר מכן התנצלה. באיזושהי צורה שאני לא מעריכה את מה שאתם עושים, או לא חושבת שאתם צריכים לעשות את מה שאתם עושים, זה לא הייתה הכוונה. וזה לא קורה רק לאנשי משרד הבריאות. רגע, לא שומעים אותך, ירדת למיוט. זה בדיוק ככה נראה הזום של הבחינות הבגרות. המשנה למנכ״ל משרד החינוך לא אהבה את ההערה. הערות הביניים מאוד מצחיקות, אבל באמת הן לא רלוונטיות לעת הזאת. הערה חצופה. לא צריך, בסדר, רגע. אנחנו רואים את זה, הבן שלי לומד לבגרות, ואני רואה איך הזום, וזה בדיוק ככה נראה. אוקיי. כל הכבוד לך. וגם היא התבקשה במיוחד לשמור על כבודם של חברי הכנסת. בוא נמנע מהערות האלה, אין בהם צורך. דו כיווני אני מבקשת. כל אלה שיושבים מהצד ויש להם מה להגיד ולטעון, בואו, תראו גם את הצדדים החיוביים. זה ביקורת של כנסת ישראל, הדיון הוא בכנסת. זה בדיוק המקום שבו אנחנו צריכים להעביר ביקורת בלי שצריך להתחיל להצטדק. לא בטוח שכדאי שפקידי המשרדים יהפכו לפוליטיקאים משופשפים יותר, אבל צורכי התקופה מזמנים להם קורס מזורז.